סניף מעצמה, וואלה איזה סניף רמה, 250 בנות, איזה איכות יאללה. אווירה של החיים במורלים מפציצים, יש פה 100 מדרגות, עכשיו עולים למעלה. מעלה אדומים, יש מזגן תקציבי, מקרר זוגיונים וגיא הבסט שלנו. באיזה צוות יש פה נשימה הכי טובות בתנועה. בסניף שלנו לא הולכים לישון, הזמינו לנו משטרה, שברנו את החלון, עושות פה חפלה בלי לדפוק חשבון. עם מירי והלל הסניף תמיד מקום ראשון, ובגולן כל דקה אוכלות בלי הפסקה, כדה לא מכבים את הבורסה, ככה זה כשאוהבים באיזה אווירה. מד מעצמה היידה סניף מד! איזה צוות! איזה איכות! היידה! על האווירה! כל שלישי ושבת זה אירוע מיוחד, וחבב חזק כמו לנו אין לאף אחד. ואיך אפשר בלי גרעין להביא שהוא רמה 100, חודש ארגון צצה ומחנה נדיר לאללה. כל חניכה היא זהב וכל שבט בכלל מגובש וחזק, כי ככה זה אצלנו. גילת ודביר, רנה ומעוז, נחלה והחדש אימפריה. בסניף שלנו לא הולכים לישון, הזמינו לנו משטרה, שברנו את החלון, עושות פה חפלה בלי לדפוק חשבון. עם מירי והלל הסניף תמיד מקום ראשון, ובגולן כל דקה אוכלות בלי הפסקה, כדה לא מכבים את הבורסה, ככה זה כשאוהבים באיזה אווירה. מד מעצמה ועלה למלכות! היידה, סניף! על התרימו! בסניף שלנו לא הולכים לישון, הזמינו לנו משטרה, שברנו את החלון, עושות פה חפלה בלי לדפוק חשבון. עם מירי והלל הסניף תמיד מקום ראשון, ובגולן כל דקה אוכלות בלי הפסקה, כדה לא מכבים את הבורסה, ככה זה כשאוהבים באיזה אווירה. מד מעצמה